רבים מתושבי באר שבע עלו לרגל בערב חג הסוכות לסדרה השביעית. בהפנינג ענק שהתקיים במקום, יכלו המבקרים לאמץ אורח נוסף לסוכתם. החלטנו לפתוח את דלתות השדרה לימים כאלה, מבורכים כאלה, כדי למצוא ליצורים המקסימים האלה בתים. המטרה היא שאנשים יאמצו כלבים ולא יקנו אותם, כי באמת כל כלב ניתן לאמץ. אין סיבה לרוץ ולקנות. עשרות סוגים של כלבים בגילאים שונים חיכו למבקר שיקח אותם אליו ויאמץ אותם מליבו ומשפחתו. זו איילה, היא כלבה שנמצאת אצלי באומנה כשבוע וחצי. בראש השנה נסעתי לחוף הים ומצאתי אותה נטושה שם, פשוט נצמדה לאנשים, חיפשה ולא יכולתי להשאיר אותה מאחור. זה גור בן, עוד לא בן חודשיים, וזהו, הוא נמצא משוטט ברחובות באר שבע כמו המון גורים. בתקופת החגים גם יש מגמה מאוד מדאיגה של נטישות מאוד גדולות של בעלי חיים, בדגש על כלבים, בין אם זה ברחוב, בין אם זה בסגרים. פה אנחנו שוב בהפנינג אימוצים, כפי שאמרנו, על מנת להכיר, לפסור עושה בפני אנשי הדרום ואנשי באר שבע, להכרה של בעלי חיים, הכרת העמותות השונות והגדלת הפעילות שלנו. במתחם הסדרה השביעית ניתן היה למצוא דוכנים רבים שיצאו מגוון של ציוד ומזון לבעלי חיים. המאמצים המאושרים יכלו לקבל במקום גם מצות לטיפול מתאים בחבר החדש שלהם. כבר הרבה זמן תכננו לאמץ כלב וזה, והיום ראינו אותו ונדלקנו עליו, אז לקחנו את הכלבה הזאת כי א' היא חמודה ויפה, אבל חיפשנו כלבה ידידותית וגדולה. יש לנו חתולים בבית וחשוב לנו שהיא תסתדר איתם, חשוב לנו שהיא תסתדר עם ילדים, וחשוב לנו שהכלבים יהיה להם בית חם. אני מקווה שנסתדר, אני אצא איתו, אשחק איתו, מה שצריך, אני אדבר איתו אפילו אם הוא רוצה, מה שהוא ירצה. מי שזכה בחבר חדש, וגם מי שלא, יכל ליהנות מהטעמים, הריחות והצבעים של שוק האיכרים ויריד האומנים שמתקיימים במתחם. הוספנו את זה על מנת לגוון, להוסיף קצת עניין לקהל המקומי. המחירים מאוד מאוד סימפטיים פה בשוק. שווה לבוא, אני לא אגלה את הכל, שיהיה קצת עניין, תבואו, תהנו. כ-20 כלבים מצאו לעצמם בית חדש, ובסדרה השביעית מקווים שגם בשנה הבאה, יותר ויותר אורחים על ארבע, יתארחו בסוכות התושבים בבאר שבע. אנחנו נמשיך עם זה במסורת הזאת, לקחנו על עצמנו כמסורת. ההנאה שלנו והסיפוק שכל אחד מהם מגיע לבית חם, וזוכים לחברות אמיתית.